בבא פוד פרק 74, מסכמים חלון בינלאומי של חודש אוקטובר 2025, חלון מכריע, חלון מותח, חלון מעניין, חלון מרגש, כי המון נבחרות הבטיחו את המקום שלהם במונדיאל הקרוב בארצות הברית, קנדה ומקסיקו. איתכם אורי לוי ואיתי, כרגיל, יוסי מדינה. יוסי, מה העניינים? טוב, מה קורה אורי? בסדר גמור, תשמע, מה אפשר להגיד? אתה יודע, את הפרק האחרון סיימנו בתפילה ובתקווה לכך שאכן החטופים יחזרו הביתה, אז כל החטופים החיים חזרה בבית, זה פשוט מרגיע. והמשימה עוד לא הושלמה, עם עוד 21 חטופים שלא איתנו, לא בין החיים כבר, אבל 740 יום אצל החמאס, אז אנחנו מקווים שאנחנו קרובים כבר לסוף, ככה כל כמה שעות יש עוד חדשות, עוד ידיעות, עוד דיווחים, עוד טפטופים, רק שימשיך ככה ושיסתיים כמה שיותר מהר. באמת זה, פלוס זה שנגמרה המלחמה, אני חושב שקודם כל זה משהו שחשוב, הוא בנפש שלנו. הרבה שנים זה היה איזה מקור לביקורת על הישראלים, העניין הזה של החוסר יכולת להתמודד עם זה שיש בן אדם בשבי, אתה יודע, מהסיפורים של גלעד שליט וכל הדברים האלה. אני חושב שנעשה פה תיקון גדול, ואני אישית הרבה יותר גאה ושמח להיות מי שאני ומאיפה שאני, כשאני יודע שבסופו של דבר האנשים האלה חזרו הביתה. אני בטוח שאתה שותף לתחושות. לא, לגמרי, קשה היה להיות אדיש לדבר הזה. התמונות, הבנת שזה משהו שהוא בנפשו של כמעט כל אדם במדינה הזאת. לגמרי. זה יהיו כאלה שיפקפקו בזה, אבל זה היה קונצנזוס. אין ספק בזה. אני אפילו חושב שמעבר לנפש כאילו של הישראלים, זה הרוח היהודית, זה מי שאנחנו, זה באמת בטבע שלנו, לא משהו שאנחנו מסתדרים איתו, וטוב שהחזרנו וטוב שהעמדנו את הדברים על דיוקם. יופי, אז אנחנו מחזיקים אצבעות לכולם שיחזרו כמה שיותר מהר, אבל אנחנו גם פה, בסופו של דבר אנחנו אתר בבגול, בבגול.נט, יש לנו שלל ערוצי סושיאל בשלל שפות, ואנחנו אוהבים כדורגל מכל העולם, וברוך השם יוסי, אפילו מאז שהקלטנו את פרק סיכום הביניים שהתקבל בזרועות פתוחות על ידי מאזיננו, קרו המון דברים מאז במוקדמות המונדיאל. זה טבעו של חלון בינלאומי. כל הזמן קורה משהו. זה דברים שדיברנו עליהם ביום ראשון, פתאום פוק, כבר לא פה איתנו. דברים השתנו לגמרי. כן, ואיזה כיף זה שבאמת עשינו את הסיכום ביניים הזה, כי אתה אומר, בוא'נה, עכשיו אפשר להתייחס לנרטיב כמו שהוא עכשיו, נתנו מקום גם לנרטיב הביניים המשתנה והדינמי, ואנחנו ניגע בהכל, אנחנו ניגע באסיה, ניגע באפריקה, בצפון אמריקה, ששם ממש, כל מה שדיברנו עליו די התמסמס לו והפך, חזר לקדמותו. הכל התקנקף, כפי שנוהג להגיד עדן רויטפלד. כן, עדן רויטפלד, לצערנו זה לא השעות שלו, השעות האלה, אז אנחנו אבל עוד יהיה פה קאמבק, וכמובן באירופה שהיו המון דברים, קריסטיאנו רונלדו חוזר לעניינים, קוסובו, לכל הרוחות קוסובו, וואו. טוב, אתה יודע, באיזשהו מקום בא לי להתחיל עם אירופה, אבל אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו כמובן... יש לנו סדר פה, והסדר הוא, אתה יודע שזה הסדר הנכון. ברור, אנחנו במקומי, אזורי, גלובלי, ככה אנחנו עובדים since day one, זה אפרופו הרוח ונשמת אפו של הפרויקט, אז זה, אז אנחנו נתחיל עם אסיה. יוסי, אני ואתה שמנו את שמנו, את הקרדנשלס שלנו, את הניסיון שלנו, על כך שמהסיבוב הרביעי, קטר וערב הסעודית יעלו למונדיאל, ואכן זה מה שהתכנס, אבל זה לא בא בלי דרמה, זה לא בא בלי כפכפים שנזרקים, פלאפונים שנזרקים, מפתחות של מכוניות שנזרקים, גז מדמיע בתחנת רכבת בדוחה על אוהדי איחוד האמירויות. האם יש קלאסי יותר מזה, לסכם את הסיבוב הרביעי של מוקדמות המונדיאל? מושלם. אתה יודע, זה תמונות שראינו בחצי גמר גביע אסיה 2019, אתה זוכר שקטר ניצחה 4-0 באבו דאבי וחטפה מקלחת של כפכפים, אז הפעם קטר מנצחת, כן, מנצחת 2-1
בדוחה, מובילה 2-0, ואחרי השער השני, השחקנים הקטרים בדוחה מקבלים מקלחת באמת של כל החפצים, כל הבלייד, תמונות מטורפות של אנשים מועדים בדשדשות פורצים לדשא, ההבטחה בדוחה לא התמודדה עם כזה דבר בחיים שלה, אני מבטיח לך. שימוש בגז מדמיע, כמו שאמרתי, באחת מתחנות הרכבת שם במושרב, ליד האצטדיון של אל-סד, תחנה שהייתי בה עשרות פעמים, אה, די מטורף. ואתה יודע, אנחנו עוד ניגע תכף בסעודיה, אבל יוסי, הכותרת של אסיה, תאהבו את זה או לא, קטאר עושה מונדיאל שני ברציפות. כן, כן, והפעם ראשון בזכותה, אתה יודע, בכל זאת אלופת אסיה, בואו, אנחנו כל פעם נוטים לשכוח את זה. היא נכון. אלופת אסיה המכהנת, זה אירוע. גם שמות, אתה יודע, שחלקם כבר הספקנו לשכוח, בועלם חוכי, קבע שם את אחד השערים, אחד מגיבורי בבא גול עוד בתחילת דרכו, צמד בישולים של אכרם עפיף, הבאמת בלתי נגמר, ובסך הכל קטאר עושה את המשימה שלה. היא הסתבכה יותר מדי לאורך הקמפיין, ובסוף הייתה צריכה לסגור את הפינה הזו כמו שצריך, בעצם מיני טורניר ביתי, קצת הגליץ' הקטן הזה שהיה לה מול אומן בהתחלה, לא עצר אותה, ובעצם נתן לה את הכרטיס. עכשיו, אתה יודע, מצטרפת לוועידת הפסגה של טראמפ. כן, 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 בהחלט. אתה יודע, מוועידת הנילוס, או איך שלא קראו למה שהלך שם עם החבר'ה, אז קטאר יהיו בארצות הברית, קנדה ומקסיקו. וכמו שאמרת, אני אהבתי שאמרת, כמעט שכחנו שהיא אלופת אסיה, ואין מה לעשות. באסיה, קטאר היא אחת הנבחרות המובילות בשנים האחרונות, זו עובדה בשטח. שוב, תאהבו את זה, לא תאהבו את זה, האם הם משחקים כדורגל באמת טוב או לא, זה לא משנה, אלו הן העובדות. גם אני לא חושב שהיה פה, אני ראיתי את המשחק, לא היה פה ענייני שיפוט יוצא דופן יותר מדי, תוספת זמן מכובדת כהרגלם בקודש, אבל דווקא הפעם הם לא היו צריכים את זה, זה היה יותר בשביל איחוד האמירויות, שיוסי היו צריכים תיקו, וחברתנו הטובה ביותר כרגע במזרח התיכון, פשוט בועטת בפינג'אן הקפה שלה ברגל חשופה. כן, לא בפעם הראשונה, אנחנו יודעים שהם יורד גם כשהם מגיעים במומנטום, גם כשהם מגיעים כשהם תלויים בעצמם, יש להם את הנטייה לבעיטות בדלי, יש להם את הנטייה לפספוסים. כן, בסוף האמירויות יצטרכו להוכיח לנו פה משהו אחר בפלייאוף בחודש הבא. כן, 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 אז זה בעצם הנחמה שיש להם את הפלייאוף, תכף אנחנו נדבר מול מי הם ישחקו בפלייאוף, ואז גם תסביר לנו את הפורמט ואיך זה הולך לעבוד, כי הרבה אנשים, אתה יודע, איך אני אוהב את זה שאנשים מתעוררים במחזור האחרון של שלב הבתים של מוקדמות מונדיאל, סיבוב כזה, רגע, אז הפלייאוף זה מול הזה, וכמה זה וכמה משחקים, חברים, אנחנו הולכים עם המדריך כיס הזה כבר שנתיים, אז תכף אנחנו נסביר הכל, כי במשחק המקביל, בבית המקביל, ערב הסעודית פגשה את עיראק לשחזור גמר 2007, רוחו של יונס מחמוד מרחפת מעל האצטדיון בג'דה, אבל איכשהו החבר'ה של הרווה רנר מצליחים להסריח את הדשא פעם נוספת בקמפיין הזה, לסיים ב-0-0, וגם סעודיה, כפי שפורסם לראשונה, כאן אצלנו, עושה מונדיאל, וזה אומר שיש לנו כל פעם שבע נהיה עם נבחרות הספירה היום? הזו מהנבחר, כל פעם נהיה עם הספירה הזו מחדש. כן. יש לנו את קטאר, ערב הסעודית, ירדן שעלתה, יש לנו את האפריקאיות שזה 4, מצרים, מרוקו, אלג'יריה וטוניסיה, הגענו ואיראן. ל7 ואיראן שהיא ככה מהשכונה. מדהים. אז יש לנו כבר היום את המונדיאל הכי מזרח תיכוני אי פעם מבחינת משתתפות, כמובן שום דבר לא יתעלה על קטאר 22, אבל יוסי, כל הכלבים הגדולים מגיעים, זה יהיה כן, חתיכת כן. אירוע. כן, גם, לא, אמרת מקודם, ערב הסעודית ורנר הסריחו את הדשא, ואם יש משהו שהוא הכי obvious במעמדים כזה, שהיא רק תסריח יותר את הדשא, זה קודם כל תמיד נכון, משחק מזעזע שלהם, כאילו, אתה יודע, ראיתי, רגע לפני שעלינו, רועי קייס, ידינו, העלה סרטון מהטלוויזיה העיראקית של שדר מתייפח בפוסט גיים שם בשידור, אז כן,
כל הכלבים הגדולים, כמו שאמרת, כל הנבחרות הגדולות של העולם הערבי יהיו שם, גם ירדן שנוטים לזלזל בה, סגנית אלופת אסיה, לא פראיירים בכלל, ובעצם אנחנו רואים את כל הנבחרות האלה מתכנסות למקום אחד, זה המהות אגב של גביע העולם, אנחנו נדבר על זה בעוד כמה הקשרים פה בהמשך. הנבחרות הכי טובות מכל יבשת יהיו שם, וזה בהחלט, אם זה בעולם הערבי, אז זאת בהחלט קטר, בהחלט ירדן, בהחלט ערב הסעודית, הן שם, והן יראו לנו שלא בטעות הגיעו לשם. לגמרי, לגמרי, לגמרי. עכשיו בוא, אז יש לנו באמת, זה לא נגמר, מה שנקרא, יש עדיין 0.32 כרטיס לחלק פה, אם אפשר להגיד את זה ככה, כי יש בנובמבר פלייאוף, האמירויות מול עיראק, איך זה הולך לעבוד, מה קורה למי שעוברת את המשוכה הזו, כן. ולאן פנינו. אז קודם כל קאמבק לפורמט האהוב על כולנו, בית וחוץ, ששכחנו שיכול להתקיים, אה, והוא יקרה בעצם עם האמירויות שערי מול עיראק. חוץ, עם שערי חוץ, שאלה טובה. אני מאמין שאלה שכן. טובה, אני לא רוצה להיות נחרץ, אנחנו נבדוק את זה אוקיי, בהמשך. סבבה. משחק הראשון באל-עין, ב-13 בנובמבר, 5 ימים אחר כך גומלין בבצרה, שזה גם כן אירוע אני ואתה לפני עשור, היינו יכולים רק לחלום עליו, משחק מכריע על עלייה לפלייאוף. בבצרה, יש שם באמת טירוף, אורי, הכנו לך כמה זקנים ומשקפי שמש כדי לפלח אותך לתוך האצטדיון, לכאורה, לכאורה. לגמרי, לגמרי, המנצחת לגמרי. בפלייאוף הזה תעלה לפלייאוף הבין יבשתי שיתקיים במרץ, מחכות שם כבר בוליביה, ניו קלדוניה, תהיה שם עוד נבחרת אפריקאית שתכף נדבר על מי זו תהיה, ועוד 2 נבחרות מצפון אמריקה. הולך להיות טורניר אש. לגמרי, זה הולך להיות אחד הדברים המעניינים, אבל עוד יש זמן רגע, לזה. איפה הוא קורה הטורניר הזה? בארצות הברית, טורניר חימום כזה, כמו שהפלייאופים בקמפיין הקודם היו בקטאר, כזה כן, חימום. כן, כן. אני זוכר את הפלייאופים, היה שם עצירות פנדלים, היו שם עניינים, היו שם דברים מעניינים. אוסטרליה שם התעופפה לה. יפה, יפה מאוד. אז זה מה שנקרא בהכרעות, במוקדמות המונדיאל, ובאמת עידן עשה גם עבודה יפה בחשבון הטוויטר הגלובלי שלנו, ריכז שם שלל קטעים, סרטונים, רגעים, שווה לכם לקפוץ לשם, להעיף מבט איך זה היה נראה, לשמוע את הקולות ולראות את התמונות. חוץ מזה היו גם מוקדמות גביע אסיה 2027 בחלון הזה. כן, מה קרה שם? לא הרבה דברים קורים, כי שם כל הקמפיין הזה הוא גם מצד אחד נורא איטי, כלומר, מהמם. שיחקו כל פעם משחק אחד פה, משחק אחד שם, וגם יש הרבה דברים שהם obvious, אבל דבר אחד שקורה בחלון הזה, נבחרת ראשונה מתוך 6 שעולות לקמפיין, וזו סוריה, שמבטיחה את העלייה עם ניצחון כפול מול מיאנמר, 2 נבחרות שנפגשו גם בסיבוב הקודם. במשחק הראשון, סוריה הביסה את מיאנמר 5-1, 3 לעומר חריבין יקיר המערכת. זה במשחק פלשבק. השני, 3-0, צמד של אחד מהמתאזרחים, פבלו סבג. אה, אז בהחלט סוריה עושה את זה, מסמנת וי ראשון, עולה, יש עוד כל מיני דברים קטנים, מעניינים יותר, מעניינים פחות. מי שחובב הז'אנר בעולמות מי שמתעסק מתרסק, נו, בנגלדש וחמזה צ'אודורי עם באמת התמוטטות העצבים בצמד המשחקים מול הונג קונג. או, במשחק הראשון, צ'אודורי קודם כל פתח שם את הכיבושים עם בעיטה חופשית מאוד מרשימה, הובילו 1-0, הונג קונג הפכה ל3-1, עד דקה 84 הובילה שם, ואז בנגלדש חזרה עם שערים דקה 84, דקה 99, ו2 דקות אחרי שער השוויון, הונג קונג חזרה ל4-3, זה התקדם, זה התקדם, אז גם בנגלדש וגם הודו, השכנה כבר בחוץ בזכות צמד מפגשים מאוד מרשים של הונג קונג. בכללי, גביע אסיה, מוקדמות אנחנו עוד נחזור אליהם, כל פעם הם מטפטפים לנו משחקים, וכשיהיה מה לדווח משם אנחנו ניכנס לעובי הקורה כמו שאנחנו אוהבים.
כן, בהחלט, חוץ מזה, הרבה תוצאות מעניינות בשלל משחקי הכנה וידידות. היה לנו את גביע קירין, ה-Challenge קירין קאפ, או גביע האתגר של קירין, אה, כן. שיפן שם תפסה לעצמה איזשהו גל, עשתה תיקו 2 עם פרגוואי, אבל מעל הכל חזרה מפיגור 0-2 לניצחון 3-2 על ברזיל, ניצחון ראשון אי פעם ליפן על ברזיל, קאמביק היסטרי גם במשחק ידידות, זה דבר מדהים, זה הישג מדהים, אנחנו זוכרים את יפן מהמונדיאל הקודם, מדובר גם באחת מאז הנבחרות המונדיאל הטובות בעולם. וגביע אסיה, היה לה רצפים כאלה של תוצאות משוגעות במשחקי ידידות, אם אתה זוכר, ניצחו את גרמניה, את טורקיה, כל מיני נבחרות שהן באמת עם קליבר. אני בואנה, מאוד ניצחו מקווה את גרמניה שיפן, במונדיאל, יוסי. גם, אבל היה גם עוד משחק ידידות שם, שככה הם נכון, שהם הצליחו השפילו לעשות שם אותם משהו. בגרמניה, נכון, נכון. כן, אז מה שאני רוצה להגיד זה שאני מאוד מקווה שיפן לא מפתחת לעצמה מין תדמית כזו של אלופת העולם במשחקי ידידות. כי יש איך אתה ליפן אוהב את את הטייטל. הכישרון. זה שלנו, קודם כל זה שלנו, זה הטייטל הכי ציוני בהיסטוריה. כבר לא, כבר לא. לא, כבר לא, גם בזה אנחנו לא טובים, אבל באמת, יש לנבחרת יפן סגל טוב, מאמן שרץ כבר המון שנים, הג'ימי מוריאסו. בא לי לראות את יפן מתחברת לכדי משהו מאוד רציני במונדיאל, ואני מקווה שאתה יודע, לאט לאט, כמו שיפנים טובים עושים, באים, רושמים במחברת, לומדים, משתפרים, ונראה אותם כבר נותנים תוצאות לפחות דומות לזה, גם במונדיאל עצמו. כן, אז יפה, יש לנו פה גם את דרום קוריאה, שבניגוד ליפן לא מצליחה בוא נגיד ככה, להעמיד נבחרת שמסתכלת בלבן של העיניים, היא מפסידה לברזיל 5-0. דרום קוריאה בתקופת מעבר, העזיבה של סון את טוטנהאם, אני חושב שקצת התאכזבו שם גם מהדרך שבה מתפתח קאנג לי-אין מפריס סן ז'רמן, שכאילו לא הופך להיות המגה כוכב הזה שציפו שיהיה שייכנס לרגליים של סון, כאיזשהו A-ליסט שיש לדרום קוריאה. כמובן אסור להספיד אותם, נבחרת מצוינת, אבל זה מה שהיא עושה בחלון הזה. איראן מפסידה במשחק ידידות 2-1 ברוסיה, אבל מנצחת את טנזניה בלתי נגמרת 2-0. ירדן עם חלון קצת מדאיג, הייתי אומר, שני הפסדים, 1-0 לבוליביה, שגם הפסידה לרוסיה 3-0 במשחק הכנה, והירדנים גם מפסידים 4-2 לאלבניה. הרבה מאוד עבודה יש לשכנים שלנו. כן, כן, כי אתה אומר לעצמך, אוקיי, זה בדיוק שתי נבחרות שעומדות בנוח לנבחרת שרוצה לבנות את עצמה לאט לאט לקראת המונדיאל. אז אתה מפסיד לבוליביה, אלבניה היא גם נבחרת מאתגרת, אבל הפסד לבוליביה זה כבר איתות שמשהו שם לא מחובר עד הסוף, משהו שעוד צריך לתת לו עבודה עד הטורניר. כן, כן, ואומנם רוסיה לא תשתתף במונדיאל הקרוב, אבל היא בינתיים ממשיכה בשלה לחוות בכל מי שמסכימה להגיע לסביבות מוסקבה לשחק כן, במשחק ידידות. כן, מעבירים את עצמם, מה שנקרא, הבידוד המדיני ספק עושה להם טוב עם התוצאות האלה. כן, אז באמת חברה לשעבר בברית המועצות, אוזבקיסטן, בבחורות של קנבאו, למעשה המשחקים הראשונים של פביו קנבאו כמאמן האוזבק, ניצחון 2-0 מול כווית, והפסד מכובד 2-1 מול אורוגוואי. כן, וברקע התוצאות האלה, דיווחים שרצים, למעשה כבר אושר האירוע הזה. אתה זוכר את הפיפא סיריאס שהיה לפני איזה שנה וחצי, שהיה פשוט אוסף של משחקי ידידות אקראיים? אז סוג של פיפא סיריאס הולך להתקיים בדובאי בחודש נובמבר, הוא יכלול 4 נבחרות שעלו למונדיאל ולא יהיה להם מי לשחק, אז הם ישחקו אחת מול השנייה. השתתפו שם אוזבקיסטן, איראן, מצרים וקייפ ורדה, יקירת המערערת, אז באמת ככה, מין אסופה של משחקים, המשחקים בדובאי, עוד סיבה לקרטס לאמירויות בנובמבר. אנחנו נותנים להם חסות, נראה לי, לטורניר הזה, לא? זה טורניר בא בגול עם יעלו מה עם שנקרא, פאץ' של בבא גול פה, עם פאץ' אבל חותמת רקום, הכשר. לא הדפס. אתה מכיר את ה-U הזה שיש על משהו כן, כשר מאחורה? כן, זה יהיה כן. B. זה יהיה B עם אותו. זה מה שזה יהיה. יפה מאוד. אז זוהי אסיה, כאמור. קטר וערב הסעודית איתנו במונדיאל ממשיכות הלאה, השאר אנחנו עוד נראה בהמשך, וגם ההכנות מעניינות כתמיד, ועכשיו לדרמה האמיתית שהייתה אתמול באפריקה. תשמע, זה פשוט
המוקדמות האפריקאיות, אתה יודע, בפורמט הקודם הם היו הכי קשות ותמיד היינו מדברים על זה, והפעם זה פשוט היאבקות במשקל כבד, גם למערכת העצבים, מהאוהד הניטרלי ועד השחקן במגרש והאוהד ביציע, מטורף מה שקורה ביום האחרון של אפריקה במוקדמות האלה. לגמרי, וזה גם ההוכחה הגדולה, אתה יודע, הרבה אנשים שואלים, אלה מקבלים יותר מדי כרטיסים, אלה מקבלים יותר מדי כרטיסים, אפריקה 9 כרטיסים, ואנחנו הולכים לעבור פה על כמה שמות שלא הולכים להיות במונדיאל. זאת אומרת, רגע, זה לא וואי וואי. מסתדר, זה לא מסתדר הדבר הזה. אז כן. כן, ממה נתחיל? נראה לי נתחיל דווקא ממה שלא היה בו דרמה, אבל קרה אתמול ואתה שידרת. כן, אפשר להתחיל עם ניגריה, עם בית ג' למעשה, כל מה מהמם. שקרה עם ניגריה, דרום אפריקה ובנין, בית שהבטיח מחזור אחרון חשמלי ביותר, עם אפשרות ללכת לשוברי שוויון של ניקוד כרטיסים צהובים בקונסטלציה מסוימת, אבל מה שנקרא, הפרשנים והעיתונאים מספרים לעצמם סיפורים, ובסוף ניגריה מגיעה לעבודה פעם ראשונה במוקדמות האלה, עושה מה שהיא צריכה לעשות מבחינתה, הולמת בבנין של מאמנה לשעבר של ניגריה, גרנו רור, אם אתה זוכר, הוביל את ניגריה לחצי גמר גביע אפריקה לאומות 2019, מאמן גרמני כזה שהיה מאוד אהוב שם, אבל ניגריה ובעיקר ויקטור אוסימן, תוך 2 דקות כבר כובש את ה-1-0, מסיים את המשחק עם 3, הוא עשה הכל. יצא לי לשדר את המשחק, אני אומר לך שהיו שערים, 2 מהשערים, זה כאילו הוא הרים, והוא גם רץ לנגוח את זה בסטייל פנימה, אבל צ'וקוויזה מסיים עם 2 בישולים, מוזס סיימון מסיים עם 2 בישולים, הבישול האחרון לאונייקה מברנדפורד, שער אדיר בבולה, 4-0, שער שלמעשה ממסמר את ניגריה לאחד מהמקומות השניים הטובים ביותר באפריקה, ולפלייאוף האפריקאי, הפלייאוף היבשתי שלהם, לפני הפלייאוף הבין יבשתי שאתה הזכרת, בהשתתפות בוליביה, ניו קלדוניה, מנצחת בין עיראק לאיחוד האמירויות ועוד 2 נציגות מקונקקף. באותו זמן, במקביל, דרום אפריקה אירחה את רואנדה, שעשתה קמפיין סולידי מאוד עם המאמן האלג'יראי עאדל אמרוש, קמפיין קשוח כזה, הצליחו לאגור 11 נקודות, מטורף. נבחרת כל כך חלשה, לא ברור איך הם עשו את זה בכלל, והדרום אפריקאים עושים את זה בסטייל, מול הקהל הביתי שנכנס רק במחצית, משהו הזוי, אולי בגלל שהאצטדיון שם עם בומבלה זה קצת חור, לא ברור מה זה היה, אנשים באמת, כאילו מחצית שנייה אצטדיון מלא, מחצית ראשונה אצטדיון באווירת קורונה, בסופו של דבר נגמר 3-0 לדרום אפריקה שהייתה לא בסגל מלא, בלי ליל פוסטר, בלי אמבוקזי, כוכבים גדולים, 3-0 אדיר, הפוליס שם, כל השילוב הזה בין שחקני כוכבי ממלודי סנדאונס לכוכבי אורלנדו פיירטס, פשוט הפך את הנבחרת הזאת להיות משהו מאוד יפה, אתה יודע, כאילו משהו מאוד, מצד אחד גאווה מקומית כאן, באמת שכדורגל דרום אפריקאי אמיתי, כי כמעט מעט מאוד שחקנים משחקים בחו"ל. בדרום אפריקה, השנים היה את פרסי טאו, הוא כבר לא חלק מהסיפור של הנבחרת, וגם משחק היום בווייטנאם בכלל, לא עלינו, בנאם דין, בפרויקט שם של המולטי מיליונר הזה, שבנה שם איזה קבוצה, אבל דרום אפריקה, היא מבטיחה כרטיס למונדיאל, מונדיאל רביעי של דרום אפריקה אחרי 98, 2002, והמונדיאל שהיא אירחה והפכה להיות המערכת הראשונה שלא עוברת שלב בתים ב-2010, שובם של אבובוזלות יוסי, מילה טובה להוגו ברוס, באמת מאמן מצוין, שמוביל כבר נבחרת שנייה למונדיאל, שלקח עם קמרון גביע אפריקה לאומות, אחלה נבחרת, ומברוק גדול להם. כן, אוגו ברוס בתחילת הקמפיין אמר, אם לא נעלה למונדיאל, אל תפטרו אותי, אני אתפטר לבד. נראה לי שיהיה בסדר, רק שיחליפו פקסים שם והכל יעבוד כן, חלק. כמובן, על אף הפקס של מוקוהן כן, שדיברנו עליו. כן, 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 נהדר, זה היה באמת, נבחרת שנתנה קמפיין מעולה, וגם, שוב, נגיד, אומת כדורגל אפריקאית מהטובות שיש ביבשת. כמובן, יש את הפערי איכות מול הצפון אפריקאיות עם העודף שחקנים שמשחקים באירופה, אבל זה באמת הכדורגל האפריקאי סאב סהרה הכי אמיתי שאפשר לראות כרגע, בכדורגל הנבחרות, לדעתי לפחות. כן, מסכים?
מסכים לגמרי, אין פה שאלה בכלל. עכשיו תגיד לי, אז ניגריה הבטיחה את מקומה, ואני עדיין שובר את הראש איך בדיוק ולמה בדיוק זה קרה. אם יש קבוצות במקום השני שסיימו עם יותר נקודות מניגריה. כן, בעצם בגלל שהיה לנו בית אחד עם 5 נבחרות, הבית של מרוקו וזמביה והחגיגה, כף הזכרנו, אמרה שבעצם מוחקים את התוצאה מול הנבחרת במקום השישי. עכשיו לניגריה היה מזל ענק, כי מי שסיימה האחרונה בבית שלה, זימבבואה, עשתה מולה פעמיים תיקו. זאת אומרת שהיא לא, לרוב הנבחרות מאבדות 4, 6 נקודות, הם גם מאבדים רק 2 נקודות, גם ההפרש שערים שלהם לא זז, אז הם היו במצב מעולה. אגב, אם בנין הייתה מסיימת שנייה, היא לא הייתה עולה לפלייאוף, כי היא ניצחה פעמיים את זימבבואה. היה שם איזשהו תרחיש כזה, אתה יודע, תרחיש מוזר על תרחיש מוזר, כמו שאנחנו אוהבים, אבל בסוף כל המחשבונים עבדו כמו שצריך. ניגריה תהיה שם. בוא נדבר על הנבחרת שתהיה שם, קמרון, אבל לפני קמרון נדבר על מי שבעצם סיימה מעליה, שלחה אותה לפלייאוף, קייפ ורדה. אני לא יודע אם יצא לך לראות, ראיתי את המחצית הראשונה במשחק שלהם מול אסוואטיני, פספסתי את כל כן. השערים בלייב, יפה. אבל עשו את שלהם, עשו את שלהם בסוף. אתה בא למשחק ביתי, כשאתה תלוי בעצמך, צריך לנצח, ומנצח. יותר פשוט מזה לא יכול להיות. כן, לגמרי, יותר פשוט מזה לא יכול להיות, וגם תשמע, היה פשוט תמונות מדהימות לראות גם את הלפני המשחק. מה זה עשה לאנשים שם באי. אי של 525 אלף תושבים לפי צנזוס רשמי, דיברנו על זה בפרק הקודם שזה כמעט 600 אלף, זה לא משנה. מדובר במדינה בגודל של עיר גדולה בישראל, שעושה מונדיאל לראשונה בתולדותיה, ההתפרצות למגרש, השערים, הכדורגל עצמו, השחקנים, באמת שחקנים מצוינים, על אף שאתה יודע, בסגל היו 3 נציגים לליגת העל, גם ורלה של מכבי תל אביב ושני הטווארשים של, אחד של ביתר ואחד של מכבי נתניה, אמנם לא בסגל למשחק המכריח, אבל כן, כן בסגל לחלון הבינלאומי מה שנקרא, אז זה די מטורף. יש לנו בליגה 3 שחקנים שיכולים להגיד, לקחנו את המדינה שלנו למונדיאל. ואגב, רק בשביל להגיד, עד לפני שנה פלוס, לא היו שחקנים מקייפ ורדה בכדורגל הישראלי. הראשון היה קליי ששיחק אז בכפר שלם, היום הוא בהפועל פתח תקווה, חצי שנה אחר כך הגיע פונק, שהיה הראשון בליגת העל. פתאום כזה גם התעוררות, צריך להגיד, חלק מהקאבו ורדה האלה הם מתאזרחים. 3 כובשים במשחק, כל אחד נולד במדינה אחרת. דיילון ליברמנטו שכבש את הראשון נולד בהולנד, ווילי סמדו הוותיק והמוכשר יליד צרפת, ורק סטופירה, כובש השער השלישי, יליד קייפ ורדה, אגב מקבל את השם שלו, זה כינוי, סטופירה על שם יניק סטופירה, שחקן הצרפתי הזכור לטוב. אז באמת נבחרת קייפ ורדה עם עבודה מעולה, עם מאמן בעל השם המופלא בוביסטה, היסטוריה, הנבחרת, המדינה השנייה הכי קטנה בהיסטוריה, אחרי איסלנד כמובן, היסטוריה, רגעים כאלה שבאמת בשבילם טוב שהרחיבו את הטורניר ל-48 נבחרות. לגמרי, ואתה יודע, אני כמובן לא יכולתי להתעלם מהעובדה שאתה יודע, ריין מנדס, בגיל 35, בכנף, שגם הוא חברו יליד קייפ ורדה צריך להגיד. יליד קייפ ורדה, חברו לשעבר של דיה סבא באל נאסר דובאי, כיום שחקן קוצ'אלי ספור, היה כוכב גדול בליל, אתה יודע, דיברו עליו גדולות ונצורות, הופעה 85 שלו בנבחרת, לוקח אותה למונדיאל, מה אפשר לדבר ואפשר להגיד יותר מזה? באמת, אתה יודע, קריירה שמגיעה מה שנקרא לשלבים האחרונים שלה, עם הדובדבן הכי מתוק שיכול להיות בדבר הזה שנקרא כדורגל נבחרות. מדהים, מדהים, סיפור ענק, ובאמת אני ממליץ גם להיכנס לדף של בבא גול עלו דברים, גם לעקוב אחרי ידידנו ויקטור רומרו, כתב המרקה לענייני כדורגל אלטרנטיבי, מה שהוא הביא היה פחות או יותר מקאבו על ורדה, המנהרה ברגע שהם עלו למגרש, כאילו הבן אדם משקע, מטורף, קיבל זה לא אקסס first חולני. row seat, הוא על המגרש אמבדד, seat. הוא אמבדד, כמו שאומרים
על עיתונאים שהם אמבדד בצבאות או בכאלה, הוא מהמם. היה אמבדד לנבחרת, מדהים, ובאמת הישג עצום ומרגש מאוד, ששולח את קמרון לפלייאוף האכזרי הזה של אפריקה, שפשוט אתה, יוסי, אתה מסתכל על הפלייאוף, ואתה אומר, כואב לי הלב שרק אחת יוצאת מהארבע האלה, אנחנו עוד מעט כן. נשלים אותו, קמרון שם, ניגריה שם, ובוא נדבר על אולי על עוד אחת שתהיה שם, בעיקר על מי שהייתה איתה בבית, חוף השנהב, אלופת אפריקה מבטיחה מונדיאל בעצמה, יוסי, מהמם. והיא עושה את זה עם 25 שערים בעשרה משחקים, 26 נקודות, 8 ניצחונות, 2 תיקו, 0 הפסדים ואפס ספיגות. כן, אחת משתי נבחרות שמשלימות את הקמפיין באפריקה בלי לספוג יחד עם טוניסיה. באמת עליונות מאוד גדולה של חוף השנהב, אלופת אפריקה, גם את זה צריך להזכיר. לגמרי. אבל אתה יודע, אנחנו זוכרים את נבחרת חוף השנהב מכמה טורנירים בעבר, בעיקר מונדיאלים, המון כישרון, ואז משהו במונדיאל היה משתבש. ופה זה מרגיש אוקיי, חוף השנהב באים עם איזשהו אוסף של כלים חדשים, אוקיי, אנחנו מנסים להיות הנבחרת החוף השנהבית הכי טובה שראיתם בעשור וחצי פלוס האחרונות. מאז שנהיינו מחדש איזו נבחרת גדולה, אה, גם כן מפרקים את סיישל 7-0, עכשיו צריכים 3-0 את קניה, אין פה, כאילו לא הייתה תחרות באמת, כאילו, הקטע המצחיק זה שגבון, כן, גבון שסיימה שנייה בבית שלהם, גם נתנו קמפיין כזה של דריסות, אבל אי אפשר היה לעצור את חוף השנהב, פשוט אי אפשר כן. היה לעצור אותם. כן, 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 אז גבון ופייר אמריק אובמיאנג, גם כן עם קמפיין אדיר, 25 נקודות, מדהים. הם יהיו גם כן בפלייאוף של המקומות השניים הטובים ביותר, ואתה יודע, חוף השנהב זה סיפור, כי אם אתה זוכר, ודיברנו על זה פה בבאבא פוד, על איזה מצב הם היו כשהם אירחו את גביע אפריקה לאומות האחרון, פיטרו את המאמן שלהם תוך כדי טורניר, הביאו את אמר ספאי הצעיר, אז בן 39, תוך כדי טורניר, למשחק השלישי בשלב הבתים, הוא מצליח להעלות אותם לנוקאוט, לוקח אותם לזכייה, ועכשיו הוא מוביל אותם למונדיאל, סיפור ענק. כן, כן, זאת מהפכה אדירה, גם הסגל שלהם, אוסף של שחקנים, אתה יודע, רק שני, בוא נדבר שנייה, רק על כובשי השערים ב-3-0 הזה מול קניה, פרנקסיה, יש להם את יאן דיומנדה ואת עמד דיאלו. כלומר, יש פה איזשהו אוסף שלם של שחקנים, וראינו גם במשחק הקודם מול סיישל 7 כובשים שונים. כלומר, עומק מאוד גדול, הרבה מאוד דברים, נבחרת חוף השנהב, אז עושה פה משהו, עושה איזה שנה וחצי, כמעט שנתיים, שאני לא יודע כמה נבחרות היו מצליחות לעשות את זה, בטח לא באפריקה. לגמרי. לגמרי, לגמרי, אין ספק, קמפיין אדיר. אה, עוד דברים חשובים, בית 2, שהיה בית די מעניין לאורך הטורנירים, בהתחלה פתיחה מאוד מאוד חזקה של סודאן, שאיבדה גובה בשלב מסוים, עם סנגל, שגם תהיה כמובן במונדיאל, ועם נבחרת שאני מאוד רוצה לראות במונדיאל, כמובן יהיה לי קשה לראות אותה על חשבון אחת מניגריה, גבון או קמרון, אבל הרפובליקה הדמוקרטית של קונגו מנצחת 1-0 את סודאן, והיא תהיה בפלייאוף של המקום השני, סוגר לנו טורניר, אתה יודע, של כלבים עצומים באפריקה, אדירים. כן, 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 כן. אז באמת הכל מתכוון לפלייאוף שיהיה בחודש הבא. כף כרגע מדווחת שהטורניר יהיה במרוקו, זה לפחות מה שמוצהר כרגע, שזה יכול להיות אגב עוד טורניר הכנה חודש לפני האפקון, שזה גם עניין. וואו, לפחות לפי הסידור שכף אומרים, הסידור יהיה חצי גמר וגמר משחק אחד, כשהשיבוץ הוא לפי דירוג פיפא, זאת אומרת שאם כף לא משנים את דעתם בקרוב, אנחנו מקבלים בחצאי הגמר את ניגריה מול גבון ואת קמרון מול הרפובליקה הדמוקרטית של קונגו. מה שיכול להתכוון לקראת גמר אפשרי בין ניגריה לקמרון, אבל בדברים האלה אני תמיד מזכיר את הפלייאוף האירופי של המונדיאל הקודם, שכולם כבר היו מוכנים למשחק פלייאוף בין איטליה לפורטוגל, ואז איטליה הפסידה לצפון מקדוניה. בטח באפריקה, בטח, אתה יודע, שגם גבון וגם הרפובליקה הדמוקרטית של קונגו באות רעבות.
זה נבחרת אחת שלא עלתה למונדיאל אף פעם, ונבחרת אחת שלא הייתה במונדיאל מאז 74. כל מטורף. הכבוד לניגריה וקמרון, יש פה הזדמנות, אתה יודע, נזכיר שגם מנצחת בפלייאוף הזה עוד עולה לפלייאוף הבין יבשתי. בקיצור, תשמע, עומס זה יתר עצוב. בפעילות באפריקה בנובמבר הקרוב. ברור, ברור, אבל זה מבאס אותי. כי כל אחת מהנבחרות האלה, אם כבר הגדלנו את המונדיאל ל-48 קבוצות, אני רוצה אותם שם. אני רוצה את קונגו, אני חייב את ניגריה. כאילו, מה, יוסי, אתה רואה מונדיאל בלי ניגריה? ראינו במונדיאל הקודם. כן, אבל האמת עכשיו... שניגריה יש להם כל מיני גליצ'ים במונדיאלים זה האחרונים, נכון. אבל בוא נגיד את האמת, אתה אומר הרחיבו את המונדיאל, ניגריה עשו קמפיין לא טוב, התעוררו רק לקראת מחפיר, הסוף. ברור. קמרון, אתה יודע, קמרון זה כן, אתה יודע, סוג של טרגי, כי הם היו ראש בראש עם קייפ ורד עד הרגע האחרון. נכון. אה, אבל בסוף, שוב, אני באמת אומר בהיבטים האלה, בדברים האלה, כשאתה מתמודד על עלייה למונדיאל, כשאתה מתמודד על תואר, אתה לא יכול לתת איזשהו פתח לתלות במזל, לתלות באיזה גורם אחר. אתה לא יכול, אתה רוצה את זה, תיקח את זה בעצמך. אין מה לעשות. לגמרי, אתה יודע, ומה יותר קמרון מלסיים את הקמפיין הזה עם 0-0 מול אנגולה? זה אולי הסיפור הכי גדול פה. אמ, לא מצליחים לדלבר את מה שצריך, גם לא שהם החליפו מאמנים, ושוב פעם הביאו איזה בלגי בן 60 פלוס שיוביל אותם, מרק בריס, אבל כאילו, באמת, אבל אתה יודע מה קלאסי נו. לקמרון, בכלל כדורגל אפריקאי. קמרון אמ, תגיע לפלייאוף, תפסיד שם בחצי גמר, יש שם, אתה יודע, תוהו ובוהו, סלט שלם, חודש אחר כך אפקון רבע גמר ומעלה. זה כאילו, נכון. הרנדומליות של הכדורגל האפריקאי לפעמים היא כזו. לגמרי, לגמרי, לגמרי. אז יש לנו עולות, סנגל, חופש עיניו, קאבו ורדה, דרום אפריקה, כולם עם כרטיסים ישירים. סנגל אמרתי, גבון, הרפובליקה הדמוקרטית של קונגו, קמרון וניגריה לפלייאוף. קמפיין מוקדמות משובח באפריקה. דברים לא צפויים, יופי של כדורגל, הכוכבים הגדולים מתעלים. זה מה שאנחנו רוצים מאפריקה. אז תודה על הקמפיין מוקדמות הצדיק הזה, את שעד הרחבת המונדיאל, הצדיק את ה9 כרטיסים לאפריקה בכל רגע נתון. בדיוק. אז תודה על זה, וזה עדיין לא נגמר, כאמור, אנחנו נחזור עם הפלייאוף המקומות השניים הטובים ביותר, יהיה מרתק. יפה, אז זה מה שהלך אתמול, ערב עמוס, עמוס עמוס, ועוד לא הגענו לאירופה, אבל לפני שנדבר על אירופה, בוא נדבר על צפון אמריקה, ששם קרו בחלק השני של החלון כל מיני דברים מעניינים. קודם כל בוא נעשה את המעקב המארחות שלנו, מה עשו ארצות הברית, קנדה ומקסיקו. כן, איכשהו תמיד כל חלון, התרגלנו שקנדה עושה תוצאות יותר טובות מארצות הברית, הפעם זה טיפה התהפך, ארצות הברית עם 1-1 מול אקוודור, מנצחת 2-1 את אוסטרליה, לא ניצחון חלק כל כך מול אוסטרליה, הם גם היו בפיגור, עשו מהפך שם, חאג'י רייט בהופעה נהדרת. מלך שערי הצ'מפיונשיפ עם קובנטרי בינתיים, מוביל בהחלט, את טבלת הכיבושים שם. שחקן נהדר. בהחלט. קנדה, הפעם התקשתה קצת, גם הפסד 1-0 מול אוסטרליה, תיקו 0 מול קולומביה. ורק נבחרת מקסיקו ממשיכה להיראות כמו הצל של עצמה, מובסת 4-0 מול קולומביה, הלילה עושה 1-1 מול אקוודור. איך עושים דבר כזה? אז באמת, המון סימני שאלה, ראיתי ככה לא מעט טרשטוק בין שניים מחברינו, עידן שגב ומאיר לזוביק, בלילה שבו מקסיקו וקולומביה שיחקו, אבל זה נראה שמקסיקו כרגע רק הולכת לאיבוד ממחזור למחזור, אני לא יודע איך הם יגיעו. כן צריך להגיד שהליגה המקסיקנית השנה קצת משנה פורמט כדי לאפשר לנבחרת מקסיקו להתכנס, להתאמן ביחד יותר. זה כבר אה, חדשות רעות, יוסי. זה חדשות כן, רעות. כן. אנחנו יודעים מחנה אימונים שמדינות... באוסטריה, מה השלב הבא? מה השלב הבא בדיוק? שחקנים מתנתקים מהמועדונים ל8 חודשים כדי להגיע מוכנים למשחק הפתיחה? בוא נגיד ככה. כל עוד לא עושים להם אה, תספורות כמו במחנה אימונים של נבחרת סין, אני אהיה בסדר עם זה. אבל אני אומר באמת, האם, וזו שאלה שצריך לשאול אותה, כי עזוב את זה שהערכה שלנו למקסיקו כאומת כדורגל היא הערכה עצומה. ברור לנו שמדובר פה
ערש תרבות הכדורגל הצפון מרכז אמריקאית, כן? זה לא, זה בכלל לא שאלה, אבל האם אנחנו מסתכלים על מצב שבו אלטרי, מקסיקו, תעשה דרום אפריקה וקטאר ותהפוך להיות המארחת השלישית בתולדות המונדיאלית שלא מעפילה משלב בתים? לא, תראה, בפורמט הזה של 32 מתוך 48 עולות לנוקאוט, זה באמת, זה פורמט כזה אני חושב שלמקסיקו יש מספיק דופק כדי לעלות. אוקיי. תזכור שהם גם מוגרלים בתור ראש בית, זה כבר מוריד להם יריבה אחת קשוחה, כאילו, נקודת הפתיחה היא טובה. אחרי שמקסיקו עולה, יכול להיות מצב שהם לא עוברים סיבוב ראשון בנוקאוט, ואז הם כאילו לא עולים לשמינית. כן, כן, ושם זה כן, כבר בלאגן, שם זה עניין. כן. אתה יודע, למרות במונדיאל... שהשמינית זה הרף של מקסיקו, אנחנו יודעים את זה, כן, קללת אבל שמינית הגמר. במונדיאל הקודם הם לא עלו לשמינית וזה האירוע. נכון, נכון, נכון. וזה מבית עם עניין סעודיה, במקסיקו, פולין וארגנטינה. אנחנו מדברים על זה הרבה, יש משהו כרגע, משהו בחילופי דורות שלו, וזה שעוד פעם חביר הגירי על הקווים, כאילו, זה ללכת על המוכר ולקוות שייצא אותו דבר, ואני לא בטוח שבמקסיקו זה עובד כרגע. אה, כן. וזה כן, זה אגב, גם מתחיל... במונדיאליטו הם חוו מפח נפש בימים האחרונים, הודחו ברבע הגמר על ידי ארגנטינה, ששם, כמו שאמרנו, יש לנו גם ארגנטינה חזקה, גם מרוקו חזקה מאוד, חצי גמר, צרפת. שחזור כמעט מדויק של חצי גמר המונדיאל. כן, כלומר, יש לך כן. צרפת, מרוקו ראש בראש, ואת ארגנטינה בצד השני, עם שלושת קולומביה. קולומביה. כן, חזק מאוד. יפה, יפה, יפה. אז אלה מארחות מונדיאל 2026. בוא נדבר לתכלס, מה עם מי שחולמות להגיע לשם? כן, אז בוא, תראה, בוא יש נתחיל את עם ה... קורסאו, הבטחנו את קורסאו כסיפור גדול, ומה תקשיב מה לי קרה טוב, שם? כל האירוע הזה קונקף כמו שהאירוע הזה צריך לקרות, אז תקנקף אותי, קורסאו יוסי. הגיע, קורסאו הגיע, חולמת על לעשות עוד תוצאה טובה מול טרינידד, להתקדם כזה קדימה, עולה ל-1-0 עוד שער של קנג'י גורה, שככה נכנס לפורמה, אבל דקה 58 סופגים שוויון, טיירי ספייסר שמשחק אגב באורלנדו סיטי, ב-MLS, 1-1. מי שמנצל את זה זו כמובן ג'מייקה, שמביסה 4-0 את ברמודה, חוזרת למקום הראשון, אה, וזה עוד, כאילו, הכל מתכנס שם לראש בראש מטורף. בחלון הבא, ג'מייקה יוצאת למשחק החוץ שבו כולן קורסות, טרינידד וטובגו חוץ, המקום שבו חלומות מונדיאל מתרסקים, ובמחזור האחרון ג'מייקה אמורה לארח את קורסאו. כלומר, הכל שם משוגע. מה שכן נגיד, בגלל ששתי הנבחרות האלה בקצב צבירת נקודות לא רק, גם ג'מייקה, גם קורסאו, סיכוי די טוב שנראה את מי שתסיים שנייה בפלייאוף. ככה, זה מתכוונן לשם, וזה לא רע לנו. שזה קורה בחלון הבא בנובמבר. כן, יש שני המחזור האחרונים, כן, בנובמבר, בחלון הבא. כן, יפה, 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 אז תשמע, זה ממש לסמן ביומן, זה משהו לקום לראות בלייב. לגמרי. בכללי, נגיד, מלבד המפגש ראש בראש, אה, טרינידד חוץ זה לדעתי אחד ממשחקי החוץ הקשים בצפון אמריקה, נבחרות גדולות לא מצליחות שם, המגרש, אצטדיון אטו בולדון בפורט אוף ספיין, אתה טובע שם בבוץ, גם כשאין בוץ, זה מה שכיף. אטו בולדון, איזה שם. כן, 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 וואו. וואו, אירוע. וואו, שנזכיר לכם מי הוא אטו בולדון, הוא כמובן אתלט מסלול, אה, כן, ספרינטר, מתחילת ספ- שנות האלפיים. מטורף, לדעתי הוא זכה באיזה 3 או 4 מדליות אולימפיות, נכון? הוא גם הפך להיות כן, פוליטיקאי. כן, זה כזה מין מסלול אוטומטי כזה שכולם עושים שם בקריבים, כולם נהיים, כולם או ספרינטרים או שחקני קריקט ואז נהיים פוליטיקאים. כן, אה, חזק. כן, כן. יופי, יופי, אחלה, אחלה טרינידד. מה קורה עם המושבה של אסף כהן בסורינם? זה באמת גם כן סיפור.
סורינם כבר התחילה להריח שהיא מתקרבת למונדיאל. משחק חוץ בפנמה, מובילה 1-0. במשחק הקודם, רק נזכיר, במחזור הראשון של החלון הזה, הם סיימו בתיקו אחרי שהם הבקיעו בדקה 94. הפעם הם סופגים שער שוויון בדקה ה-96 של אסמאעיל דיאס. 1-1, בעצם סורינם ופנמה עכשיו נצמדות אחת לשנייה, עם 6 נקודות כל אחת מארבעה משחקים, זה מאזן מזעזע, ומי שנדבקת אליהם וחולמת עכשיו על מונדיאל בעצמה זו גואטמלה, עם ניצחון 1-0 מול אל סלבדור. גם כן, ההתעוררות של גואטמלה, נבחרת שלפני 7 שנים חזרה מהשעיה די ארוכה, נכון. גם כן כזה מתחברים לאט לאט. כיף גדול, כיף גדול. כיף גדול. והיה לנו גם את בית ג' שם, הונדורס, קוסטה ריקה, שתיהן מנצחות 3-0 להונדורס מול האיטי המפתיעה, מהמם. וקוסטה ריקה עושה את העבודה עם 4-1 מול ניקרגואה, זה בית שמתחיל מה שנקרא להתיישר לפי חוקי הטבע. כן, קודם כל חוק הטבע המעניין זה שהונדורס מובילה את הבית, מנצלת את אווירת הכאוס של קוסטה ריקה ככה כדי לשמור על ההובלה, וגם שם זה מתנקז לעבר מחזור סיום כשקוסטה ריקה תארח את הונדורס. אז השאלה כמה קוסטה ריקה תישאר עדיין בתמונה עד אז, כי עוד לפני זה להונדורס יש משחק די קל מול ניקרגואה, לקוסטה ריקה יש את האיטי בחוץ. וואו, וואו, נראה וואו, מה קורה. ויוסי, אני רוצה לקחת אותך ליום אחד, לתאריך אחד שכל חברי מערכת בבגו לא ישכחו לעולם, 10 באוקטובר 2017, כנראה היום האחרון של מוקדמות כאן קונקקף המטורף ביותר שהיה אי פעם, הונדורס מנצחת שם 3-2 את מקסיקו, במשחק מטורלל לחלוטין באל סלבדור. פנמה עם שער בדקה ה-88 עושה מונדיאל, שער של רומן טורס. אתה זוכר את הרגע? זה היה, אני בטח. חושב, 5 בבוקר שעון ישראל, 5:20. כן, כן, כן. פריצה המונית לדשא בפנמה. גדרות שמתפרקות, הבן אדם נשאר בתחתונים, שום דבר, ולא פחות ולא יותר מאשר טרינידד וטובגו שמנצחת 2-1 את ארצות הברית של פוליסיק, ומשאירה אותה רשמית, סופית ובזנתית מחוץ למונדיאל אצל פוטין. זה עדיין בתקופת הקדנציה הראשונה של דונלד טראמפ, המשחק שלטענת טראמפ במקומות מסוימים הגדיל לו את הרעב ואת הרצון להשקיע בכדורגל, להביא את המונדיאל לארצות הברית ולשנות את כל התמונה מבחינת איפה ארצות הברית נמצאת בספורט של העולם, במשחק של העולם. אז כאילו הרבה הרבה מאוד דברים קרו ב10 באוקטובר ההוא, שמשפיעים עד היום על עולם הכדורגל של קונקקף. מה שנקרא חלון נובמבר, אז המלצנו על ג'מייקה, אני מרחיב את זה לכל המחזור האחרון. אם הכל, אתם במקרה ברור. ערים בלילה, תצפו בזה, ואם אתם לא, תשקלו לשים לכם איזה שעון, גם ג'מייקה שם על הגריל, גם כמובן קוסטה ריקה, מקסיקו זה אומנם סיפור שהיא כבר במונדיאל, אבל שווה לעקוב אחרי ההתפתחות שלה לאורך החודשים הקרובים. קונקקף מביא דבש בטעם ססגוני ביותר אמרת בבילדאפ ג'מייקה על לטורניר. הגריל, זה הזכיר לי באחד מביקוריי באנגליה שנתתי מחוץ גריל לאחד ג'מייקני? המגרשים, וואי, ברביקיו ג'מייקני. איזה כיף. כן, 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 דברים שיש בלונדון. פתחת לי את התיאבון. יפה, יפה. אז זהו, אנחנו wrapping up צפון אמריקה, אפריקה ואסיה שהכל מאחורינו. אנחנו כמובן, בסוף הפרק אני נותן לכם פה רשימה שמית של הנבחרות שכבר הבטיחו את מקומן במונדיאל הזה, ואתם ככה תוכלו, מה שנקרא, לסמן לכם איקסים ברשימות, אבל יוסי, אי אפשר בלי היבשת הישנה. ובואו נפתח, בואו נדבר על אירופה. אתה רוצה לדבר על כן. נבחרת ישראל רגע, משפט? או אפילו לא מעוניין להזכיר את החלון הזה לא, שאתה אפשר מסיים להגיד, באפס בסך הכל, משמונה. לא, בסך הכל, אתה יודע, שני הפסדים כמעט obvious, כמעט כן? צפויים, כי מול איטליה חשבנו, גם איטליה זה היה נראה לא רע עד שלב מסוים, ואז הכל נהיה מאוד ישראלי. אה, סך הכל מסיימים קמפיין, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה, יש תקווה.
כן, יש תקווה לקראת קמפיין מוקדמות יורו, כן, יפה. אבל אתה אני בין חושב הבודדים ש... אני חושב שרבש יצטרך לתת עבודה במאחורי שלו, איזה שנה עכשיו, לבוא, לראות את כל המשחקים פה בריפיט, אה, להסיק קצת מסקנות, ושנגיע קצת יותר טובים לקראת הקמפיין הבא. רגע, זו נותר דעתי. משחק אחד, נכון? אותה משחק אחד מול מולדובה, משחק בית שיתקיים במולדובה. ישראל נראה לי אמורה לקבוע משחק ידידות, לא זוכר שראיתי שהם כבר קבעו משחק ידידות קבעו. מול ליטא בחוץ, בסדר, זה אתה יודע, בשביל הרשמיות. ובעצם נבחרת ישראל תחזור לפעילות של משחקים רשמיים בעוד שנה בליגת האומות. יהיה לנו זמן לדבר על זה כשנגיע לשם. לגמרי, אתה יודע, כמי שליווה את הנבחרת בחצי מהחלון הזה, אה, אני כן קצת מאוכזב, אני חושב שהיה אפשר להיראות יותר טוב, יוסי, ולהפסיד, גם לנורווגיה וגם לאיטליה, שבסוף דיברנו פה על חוקי הטבע, לפי חוקי הטבע אנחנו בכלל לא באותה סקאלה שלהם, אבל אה, מול נורווגיה אני חושב שזה טופ 3, טופ 5 המשחקים הכי גרועים בהיסטוריה של נבחרת ישראל. מול איטליה, אני חושב שפגשנו את נבחרת איטליה הגרועה אי פעם, אני לא זוכר דבר כזה. אנטי כדורגל. אנטי כדורגל לא חינני ולא אינטליגנטי, והיו את ההזדמנויות כמו שאמרת, היו רגעים שזה היה נראה טוב, מנור היה יכול לכבוש, היה שם כל מיני דברים לעשות, כן. אבל אני לוקח מספר אחד מהשלב הזה, מהקמפיין הזה, יוסי, אנחנו בבית עם אסטוניה ומולדובה, ולישראל יש את ההגנה השנייה הכי גרועה. זאת אומרת, כאילו, אתה יודע, זה עוד יכול להשתנות, כמובן יש עוד משחק אנחנו והכל, כבר עכשיו אבל צריך להגיד, הקמפיין ההגנתי השני הכי גרוע מהצטרפות ישראל לאירופה. מה זה? ובעצם השלושה שערים אתמול עקפו את הקמפיין, קמפיין מוקדמות המונדיאל הקודם, של ווילי רוטנשטיינר. ואנשים היו פה על הגדרות, ביקורתיים מאוד, ובוא נגיד, זה היה קמפיין שכולו היה מאוד מוזר. אה, אני לא מצפה שאנשים ישלפו חרבות וידרשו לערוף את ראשו של רן בן שמעון. אה, אני כן רוצה הוא צריך לקבל עוד שנבין, קמפיין, שיקבל עוד קמפיין, לא, אבל חד משמעית. אגב, זה היה הכיוון מלכתחילה, אבל אני כן חושב כן, שאסור להסתנוור מכל מיני רגעים נקודתיים. היה פה כמה דברים שבאמת צריך להפיק לקחים, כדי שבקמפיין מוקדמות היורו זה ייראה יותר טוב. זה גם משהו, זו מטרה שהוצהרה בערך מהשנייה הראשונה שלו בתפקיד. נכון, בונה את שזה עצמו קמפיין לקמפיין יורו לבנות, 28. ומכוונים למוקדמות יורו 28. בוא נראה לאן הוא מצליח להוביל, כי שוב, אנחנו רואים איפה הדברים הטובים יותר, איפה הדברים הפחות טובים, ודווקא הדברים הפחות טובים זה דברים שאני חושב אה, שלנו אסור ליפול בהם. כאילו, אתה לא יכול להרשות לעצמך ליפול בהם. כל מיני התחכמויות, כל מיני דברים, כן חלוץ מדומה, לא חלוץ מדומה, אתה יודע. ונקווה שעד אז דניאל פרץ גם יחזור לכושר משחק, כי זה אירוע. שני השוערים שלנו. כל כך כן, הרבה, אני חושב שאתה רחמן בן רחמן ולא מתאים לך. אני חושב שמצב הנבחרת הוא לא כל כך טוב. אנחנו נטו תלויים בכישרון של השחקנים מקדימה, ואם הם ביום טוב או לא. אם הם לא ביום מספיק טוב, אין לנו בית לעשות משהו טוב במשחק כדורגל, זו עובדה. אני לא יכול להמציא שחקני הגנה ולא יכול להמציא שוער. אם הייתי יכול לעשות את זה, הייתי עושה. אין, אני כאילו אומר, יש לנו את הכלים הספציפיים האלה, יש לנו חוליית הגנה לא מספיק טובה, שוער עם כושר ייראה יותר טוב ממה שראינו, כאילו גלאזר היה די סביר, בוא נגיד מול איטליה. לפני כמה שנים היה איזה מסיבת כתב עיתונאים שלושה של, שערים, לא, אבל כל הכבוד כן, לבן היה שמעון שעשה סביר. את השינוי הזה, כן. כן, כן. האמת, ולכן אני אומר, אתה יודע, אם זה מה שנגזר עלינו, אז כמו שפעם באיזה מסיבת עיתונאים יצחק שום אמר, אני מעדיף לנצח 4-3 כל משחק. בוא נכוון לשם. טוב, בוא נקווה שאם הזכרת מסיבות עיתונאים, זה לוקח אותי ליום שישי בערב, שפתאום באמצע מסיבת העיתונאים רן בן שמעון מוציא כיפה, ושם כיפה על הראש. אה, אז טוב, אם אין לנו בלמים, ואם אין לנו שוערים, ואם שחקני ההתקפה המוכשרים שלנו ביום רע, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. יפה, יאללה יפה, יוסי, יפה. מה קרה באירופה?
אז קודם כל יש לנו עולה ראשונה מאירופה וזו אנגליה, בעצם מנצחת בקלילות את לטביה בחוץ, ככה, אתה יודע, גולשת לה באיטיות מאזן מושלם לחניכים של תומאס טוחל, שאתה יודע, בסדר, בסך הכל מסמן את וי על הדבר הזה, עכשיו צריך להביא את הדבר היותר רציני, שכל האנגלים רוצים לראות, וזו נבחרת שמצליחה לעשות משהו במונדיאל. אז מהבחינה הזו די סגר את החלק הראשון. נבחרת שפספסה האמת את איטליה, כבר רגע, הייתה מרחק של... אבל יוסי, אתה לא, אתה פספסת, אפרופו, דיברנו, שים לב לאיך אנגליה סיימה, 6 משחקים, 6 ניצחונות, רגע, עוד לא סיימה את הקמפיין כמובן, אבל מהמם. 0 שערים שהיא סופגת ו18 שערים שהיא כובשת, חי שערים ללא ספיגות בכלל, לא, כמובן לא בדקתי, אני לא יודע גם אם אתה בדקת, ולאנגליה היו קמפיינים של מוקדמות מונדיאל מרשימים ביותר, אבל זה נראה לי אחד המרשימים אי פעם, לא? עד כן, כה. קצת מאוד לא היה ממוצע להם קמפיין שערים. נקי היה להם מספיגות. כאילו, בלי ספיגות, פעם האחרונה היה להם ב-1900, מוקדמות מונדיאל 90. אבל זה היה שישה וואו, משחקים, גם עכשיו זה שישה אוקיי. משחקים, אבל הם ישלימו לעשרה. אגב, גם מבחינת הבקעות, הקמפיין הקודם היה גם כמעט 4 שערים למשחק. אז כאילו, בסדר, אתה יודע, לא אנגליה נתפוס דורסת אותם על זה. במוקדמות, כן. אנגליה עשתה מה שהיא צריכה לעשות. נבחרת אחרת שכמעט עלתה, הייתה צריכה כמה דקות. זו פורטוגל, הובילה 2-1 על הונגריה, ואז דקה 91 דומיניק סובוסליי משווה, דוחה לפורטוגלים קצת את החגיגות, כי פורטוגל בעצם עם +5 על הונגריה, 2 משחקים לסיום, אז אתה יודע, צריך לקרות נס ברמת פורטוגל מפסידה לארמניה. המעקב שלנו, מעקב רונלדו, 948 שערים, אנחנו ב-15 מתקרבים באוקטובר, לקאונטדאון של ה-950, זה יקרה אוטוטו לדעתי במחזור ליגת האלופות משחק 2 הקרוב. יש ליגה סעודית בסופש, לא? כן, לא בטוח שאחרי 2 משחקים לא מלאים בטוח. בנבחרת הוא ייתן, בוא אבל נראה. יעלה אתה ל10 יודע, הוא דקות, צריך יבקיע 3. לגמרי. לגמרי יכול להיות, למרות שתשמע, החלון הזה נפתח עם החמצת פנדל ועניינים. אה, בסדר, רונלדו כבר ראינו אותו מחמיץ פנדלים, ויום למחרת לגמרי, מפקיע חמישייה. עזוב, זה... לגמרי, לא מתרגשים מהדברים האלה יותר. לגמרי, האיש אה, אגדה. לגמרי. אגב, אני- תשמע, כן. תגיד, יש לי שאלה לפני שאתה רץ. איפה היית, כאילו, אתמול בלילה ניסיתי לחשוב, אמרתי, בואנה, הבן אדם באמת, כאילו, גם מבקיע גולים יפים, לא תגיד, זה שחקן הנבחרות הכי גדול אי פעם? זאת שאלה קשה, כי אני אגיד לך למה. תשמע, אה, הוא מלך שערי הוא הנבחרות. סקורר, והוא מלך השערים, והכל נכון. בסוף יש לו יורו אחד, סבבה, וחוץ מזה אין יותר מדי, אם לא הערכתי לשתי זכיות בליגת האומות. יש שחקנים שזכו במונדיאלים וזכו במונדיאל יורו, יש לך את כל הדור זהב הזה של ספרד שזכה יורו, נכון. מונדיאל יורו. אה, אז כאינדיבידואל יכול להיות שהוא כן, אבל אתה יודע, תמיד משהו השתנה בשיח אגב של שחקנים גדולים שכבר כאילו שכחנו שצריך גם לזכות בתארים. גם נכון. גם נכון. זה... אבל נקודה למחשבה, ניסיתי לחשוב באמת אם יש מישהו אתה יודע, שיחק, עזוב את כמות ההופעות שלו במוקדמות, מונדיאל, מוקדמות יורו. הוא שיאן ההופעות ושיאן השערים של הכדורגל הבינלאומי, זה כאילו אז, בפער. אז זאת השאלה שלי, האם הוא שחקן כדורגל הנבחרות הגדול לפעם, האם הוא חייב מונדיאל? יכול להיות שאתה צודק. אני אעשה לך את המשחק הפשוט, לפני שקריסטיאנו רונלדו היה מלך שערי הנבחרות בכל הזמנים, האם אמרת שהלידאי הוא השחקן הנבחרות הגדול בכל הזמנים? לא, אבל הוא היה בטופ 5 שלי. אתה, בסדר, אתה, הטופ פייב שלך, אנחנו לא ניכנס אליו. זה הוא, יונס מחמוד, ושאר אסמאעיל הדירוג, מטר, כן, כן. שאר הדירוג לא קבע פרימיום. יפה, יפה, אה, יפה. אגב, שוויון של סובוסליי שגדל על רונלדו וזה, שמחתי בשבילו בפן האישי, אז ה-2-2 הזה. יש לנו נבחרת שמחליקה על בננה סלובנית. לא ידעתי שבסלובניה מגדלים בננות. חברים, הכל אפשרי אם רק רוצים. אז כן, שווייץ פספסה הזדמנות לעשות צעד מאוד גדול לקראת המונדיאל, 0-0 בחוץ מול סלובניה. בעצם הנבחרת
תופסת את הכותרות בבית ב' זה שתי נבחרות. קוסובו שמנצחת 1-0 בחוץ את שוודיה. בואו נתחיל קודם כל משוודיה. יונדל תומאסון, מאמן הנבחרת, מקבל שריקות בוז ונאצות כבר בהפסד מול שווייץ, אבל אחרי המשחק מול קוסובו, תם דרכו, שוודיה, קמפיין מזעזע, נקודה אחת מארבעה משחקים, זה מצטרף לקמפיין מוקדמות היורו שהם התבזו בו, ובסך הכל שוודיה בתקופה נוראית, דווקא כשיש לה פריחה של שחקנים, אם זה אלכסנדר איסק, אם זה גיוקרש, אתה יודע, כל השחקנים זה פשוט לא פוגע. אגב, שני שערים בלבד בארבעת המשחקים שלהם וואו. במוקדמות. הסיפור המעניין זה קוסובו. ראינו את קוסובו במוקדמות שלנו ביורו, לא הנבחרת הכי סימפטית, לא הנבחרת שהכי קל לשחק, ורק הולכת ומתעצמת. כן נגיד שכרגע היא נמצאת בנקודה טובה לחלום על פלייאוף עם +4, אבל בנובמבר מחכה להם משחק חוץ, קרב ישיר על הפלייאוף מול סלובניה, ואם הם לא יכריעו את זה שם, המשחק האחרון שלהם זה בבית מול שווייץ. וואו, קוסובו שווייץ תמיד חם אגב. כן, בגלל עכשיו, כל השחקנים עם אגב, תעודות בזאת זהות הכפולה, הכפולות. ואתה כן. יודע, אולי שקה, שער עצמי, ישלח את קוסובו לזה. אגב, גרנית. בקמפיין הקודם, שגם קוסובו ושווייץ היו איתנו בבית, שווייץ מאוד התקשתה במשחק החוץ, בקוסובו לא ניצחה שם. מהמם. צריך גם לשים את זה על השולחן. אגב, בקוסובו, הדבר שכרגע הכי גורם להם לאושר, זה שבעצם ברגע שהם מבטיחים לעצמם מקום בפלייאוף, הם מורידים משמעותית את הסיכוי של סרביה לגנוב כרטיס לפלייאוף אה, דרך ליגת האומות. וואו. שמחות סרביה קטנות. בכלל בחלון הזה היא מקבלת גם סטירה מאלבניה שדיברנו עליה בפרק הקודם. אה, כן, מה קורה סרביה בבית לכדורגל שלה, הסרבי? אבל בוא נגיד ככה, סרביה, הספדנו אבל סוג של חוזרת לתמונה, כי היא ניצחה את אנדורה וצימקה את הפער מאלבניה, סרביה ואלבניה בבית של אנגליה, רק נזכיר. מהמם. וגם לסרביה וגם לאלבניה נשארו שני משחקים פחות או יותר זהים. אחד מול אנגליה ואחד מול שתי הנבחרות החלשות של הבית. אלבניה מול אנדורה וסרביה מול לטביה. הסרבים, אתה יודע, סוג של הסתבכות עם עצמם. כן, כרגיל אגב, אצלם. למשך 4 דקות היו בפיגור מול אנדורה אתמול. וואו. ראוי לציון. ראוי בהחלט לציון. טוב, דיברת על יונדל תומאסון, הדני, שמפוטר משוודיה, אז בבית 3, דווקא נבחרת שתומאסון כיכב בשורותיה, דנמרק, גם כן עושה צעד משמעותי לקראת מונדיאל בחלון הזה. כן, אז במשחק השני שלהם הם מארחים את יוון, מנצחים 3-1, בעצם זורקים את יוון החוצה מהמדינות. קצת באסה כי יוון נתנה איזה וייב של משהו מתחבר שם מחדש אחרי הרבה מאוד שנים של כישלונות. אה, אז הם מנצחים, סקוטלנד מנצחת את בלרוס, ובעצם יש לנו ראש חץ. דנמרק וסקוטלנד עם 10 נקודות כל אחת, מתכוננות לקראת מחזורי הסיום. עם האפשרות, שוב, אנחנו רוצים מפגשים ישירים על עלייה, מחזור אחרון סקוטלנד מארחת את דנמרק בגלסגו, משחק שיכול אולי להעלות את דנמרק לעוד מונדיאל, אבל מצד שני, יכול להעלות את סקוטלנד למונדיאל ראשון מאז 98. בכל מקרה, מי שתסיים שנייה שם, תלך לפלייאוף, תנסה את מזלה משם. יפה, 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 זה בית ג'. בבית ח', אוסטריה, אחת הנבחרות הכי מוכשרות, הכי מעניינות, כדורגל מצוין, בדרך כלל רף רנגניק שם עושה דברים יפים, מפסידים לנבחרתו של ליסה ויסת, כן, 1-0, רומניה. הפסדים לרומניה, ליסה ויסת ישב על הספסל, לא שותף. בעצם זה סוג של פספוס אדיר, כי אוסטריה כבר סוג של פתחה פער מבוסניה, אחרי התיקו של הבוסנים מול קפריסין, ועכשיו מפסידים לרומניה 1-0 משאר בדקה 95 של וירג'יל גיצה, שחקן הנובר, ובעצם אנחנו שוב חוזרים לאותה תמונה שהתחלנו איתה את המחזור, אוסטריה הראשונה עם 15, בוסניה עם 13, רומניה עם איזשהו חלום אולי לחזור פנימה
כי עם 10 נקודות, רומניה שאתה יודע, הספדנו אותה, יש לה משחק ישיר מול בוסניה בנובמבר בבוסניה, שאם היא שורדת אותו, במחזור האחרון יש לנו אוסטריה מול בוסניה בווינה, ורומניה מארחת את סן מרינו בניסיון לנצח ולהגדיל הפרש שערים. חגיגה וואו. שלמה, טוב, חובבי דה סוויפר וההזיות כבר מחשבים באיזה הפרש רומניה תצטרך לנצח כדי לסיים במקום השני, ולהשאיר סיכוי לסן מרינו להיכנס לפלייאוף. דרך וואה. ליגת האומות והזיות כאלה. לא וואי, נראה תשמע, לי שיקרה, כשזה אבל יגיע אתה תצטרך לעשות פרק מיוחד, או אצלנו או בזמן תוצאה עם הסבר על כל מה שהולך שם, כי זה פשוט, אני הבנתי שסן מרינו יכולה להפסיד ולהיות בפלייאוף, משהו כן, זה מטורף. כאילו האינטרס שלהם להפסיד לרומניה, כדי שרומניה תסיים במקום השני, ואז יתפנה מקום בפלייאוף. טוב, תקשיב, אני משהו, מוותר, אני אנחנו פורש לא, מהענף. אם נגיע לזה, מה שנקרא, צפו לעדכונים, אם נגיע לזה, כי באמת יש כזה כל כן. כך מסובך שעדיף לא להיכנס לזה אם לא צריך. אולי באמת נעבור לקריקט, וזהו, זה יהיה הרבה יותר נוח. גם אנחנו, נישתי, אבל עם קהל גדול של אנחנו, הודים, זה יהיה התחלה די דומה לבאבא, לא? אני אחבר אותך לאנשים רלוונטיים. תודה רבה לך. בית יוד 10, צפון מקדוניה, בועטת בדלי, עושה אחת ביתי עם קזחסטן יוסי, צפון מקדוניה של בובי מילבסקי שזכתה ממך לקיתונות של תשבוכות פה בפרק הקודם, פשוט עדיין מאפשרת, מקבלת מחמאות ממני, לא, אבל זה מעצם זה לא זה. היותם צפון מקדוניה, כן? זה חד לא... משמעית, חד כן. משמעית, אבל לא, זה לא זה, הם היו גם בפיגור, חזרו בקושי, שער של אניס ברדי, אה, ככה נראית אכזבה. כאילו, צפון מקדוניה גם נמצאת, מגיעה למחזורים האחרונים, בסיטואציה הכי רעה שיכולה להיות, כי יש לה משחק אחד יותר, כאילו, היא תשחק משחק אחד פחות, בהשוואה לבלגיה ווייטס ששחקו פעמיים. אם זה לא מספיק, המחזור האחרון, צפון מקדוניה יוצאת למשחק חוץ בקרדיף. את בלגיה היא כנראה כבר לא תעקוף, כי לבלגיה יש משחק ביתי מול ליכטנשטיין. בקיצור, הכל, מה שנקרא, התפספס להם שם עם ההפסד הזה. אה, אכזבה במידה מסוימת, אולי הזדמנות של ווילס לחזור לעניינים, כן, אבל בובי מילבסקי בליבנו, ומקום בפלייאוף כבר יש לו בכל מקרה, זה לא משנה. יפה, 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 משחק איכותי גם בין בלגיה לווילס, עשה כיף כזה, 4-2, כדורגל התקפי, משוחרר, הגנות מופקרות. לפעמים אתה אוהב כדורגל בינלאומי גם בלי קשר, אתה יודע איפה הוא משוחק. עצם ההפקרות הזו של ההגנות ומשחק פתוח עם הרבה שערים ונבחרות ואוהדים משולבים, זה פשוט היה כיף לראות את זה. ועכשיו אנחנו מגיעים לשלב ההתנצלות, בית 12, י"ב. בקבוצת הוואטסאפ של בבא פוד, אני הצהרתי שאיי פארו עושים משהו מעניין, וישר טובי המומחים והמחשבונים הגיעו עם קרח, עם מים, עם שקים, עם סקאבייסים, כדי הקרח לכבות את האש. קודם כל נחצב בתור סאבן, מחוץ, אתה מכיר את האצטדיון שם באיי פארו עם המשרדים מאחורה? בטח, עם זה הקניון, שם. שיש חדר כושר מאחורי השער שם. לא, זה ממש כן. משרדים, זה אדיר לגמרי. ווי וורק, יש שם ווי אה, וורק מאחורה. אז ספציפית מה שקרה במחזור הזה, סנסציה אדירה. איי פארו מנצחת את צ'כיה 2-1. אין שום, אפילו באתי עם החולצה שלהם ככה לכבד את המעמד. אין דרך להגדיר את החלון המשוגע הזה של איי פארו עם שני ניצחונות. במקביל קרואטיה מנצחת את גיברלטר 3-0, אז קרואטיה ככה כבר נושמת לרווחה, תהיה במונדיאל כנראה, זה בסדר גמור, למרות התיקו 0 מול צ'כיה. עכשיו, המצב בטבלה נראה אופטימי, צ'כיה עם 13 נקודות, איי פארו עם 12, יש פה עוד סיכוי למהפך. עכשיו, לא רק אני, גם יש את כל החבר'ה של הסימולציות, שפשוט הצהירו 0% שיהיה מהפך. למה? כי בעצם מה המשחקים האחרונים של כל נבחרת? צ'כיה מארחת את גיברלטר. זאת אומרת, כאילו, כדי שמשהו יתחיל לזוז, צ'כיה צריכה לא לנצח את גיברלטר. אז זה צד אחד של המשוואה, מהצד השני איי פארו משחק חוץ מול קרואטיה. איי פארו משחקים קודם, בעצם, אתה יודע, אם צ'כיה
במקרה שצ'כיה עושה תיקו, סליחה, כן, במקרה שצ'כיה עושה תיקו, או לא, לא נסבך את זה. בכל מקרה, צריך שאיי פארו ינצחו את קרואטיה, ושצ'כיה לא ינצחו את גיברלטר. זה מה או, שצריך לקרות כדי שזה אולי יקרה. אה, אבל אני אוהב את זה שזה היה 0% על פי כל התחזיות, אבל לפי מה שנקרא מדד הפאשן, זה עדיין יכול לקרות תיאורטית, ותשמע, אם היית אומר לי שבאוקטובר 2025 איי פארו יסיימו חלון מכריע באוקטובר, או לא מכריע, אבל חשוב, באוקטובר עם 4-0 על מונטנגרו, ו2-1 על פאקינג צ'כיה, הייתי אומר לך שאתה שיכור, ותשמע, פשוט ריספקט עצום לנבחרת הזאת, על מה שהם עושים, והלוואי עלינו, ואתה יודע, בשביל זה יש מוקדמות מונדיאל, בשביל זה יש כדורגל נבחרות, בשביל לחלום, ואני חושב שהחלום של איי פארו ימשיך להתקיים ולהיחלם ולהיות חלק מהשיח פה בבאבא פוד, לפחות עד החלון הבא. הכל יכול לקרות, וזה למה מחזיר אנחנו אותך אוהבים את המשחק הזה. כמעט עשור אחורה, איי פארו עם ניצחון כפול מול יוון במוקדמות יורו 16, ואז זה היה סנסציה אדירה. מה שהם עושים בעשר שנים האלה, מדהים, חלק מבאמת לא מעט נבחרות בסדר גודל הזה, אם זה, ואם זה לוקסמבורג למשל, שהולכות, מתפתחות, עושות צעדים קדימה, ואתה יודע, בשביל זה אנחנו אוהבים כדורגל, בשביל הדברים האלה. יס, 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 ועם הנוט הזה, איזה כיף לסיים עם איי פארו, אנחנו נסיים את הפרק הזה, פרק שסוגר ומסכם את החלון הבינלאומי של אוקטובר, שנת 2025, חלון שבמהלכו חזרו רבים מחטופינו הביתה, בשעה טובה אחרי שנתיים שאנחנו מייחלים לזה, בתחילת כל פרק, בסוף כל פרק, אז הרבה מאוד הרגשה טובה, הרבה מאוד לחץ ככה שמשתחרר, עדיין לא נגמר, עדיין צריך לעשות את זה, אבל אנחנו מקווים ומייחלים לשובם של כל שאר אנשינו מרצועת עזה. יוסי, תודה רבה לך, היה כיף גדול, מפה אתה הולך לארוז את זה, ואתה תמתין לכל מאזיננו וצופינו, בספוטיפיי, באייטיונס, ביוטיוב, יהיה גם באינסטגרם, יהיה גם בטוויטר, הפרקים שלנו עולים בכל המקומות האלה, בבקשה. שאוט-אוט למאזיננו שנהרו בהמוניהם לפרק האחרון, וזה נראה שהם סיפרו לחברים שלהם, ואני רוצה שספרו לעוד חברים. You must. ספרו לכל החברים, תבואו לכל הפרקים, ובאמת תנו סאבסקרייב, תנו דירוג של 5 כוכבים. 5, סליחה, מה זה 5? 5. חברים, חלון ארוך עבר עלינו, 5 כוכבים באייטיונס, בספוטיפיי, איך שהם מתמדרגים שם, באמת שלחו ותפיצו את הבשורה הזאת. חוץ מזה, אתר באבא גול עומד לשירותכם עם ים מידע מכל העולם, גם על נבחרת ישראל וכל מה שקרה בנורווגיה, ובכלל, כל האינטרסקשן הזה בין כדורגל לפוליטיקה, אתם יודעים איפה למצוא אותנו. יוסי, עוד משהו לפני שאני סוגר פה? תכבד את האור, נתראה בנובמבר, אולי לפני, אבל החלון הזה אפשר לסגור אותו. יאללה, אז סגרנו, שמרו על עצמכם, בשורות טובות וקיפ פוטבוליל.